אקיים. הבטחתי ולכן אקיים. תביא את המצלמת. כלב, זוז. הלו, זה המקום שלי. יש נופלים עליי קסאמים וזה פה מכוסה. נו. אוקיי. תחזיק. מה? תחזיק, יקר לי. לא, באמת. לא לעניין, לא לעניין. טוב, עכשיו זה עוד מעט. אוי, אוי. אני רוצה לשמוע את הקסם, תשתוק. היום בצהריים הפרעת לי. זה ב... איך הוא מחכה? מה אתה רוצה, שיפול פה ותאכל חס וחלילה, אחי, אני מצלם את הכלב, תראה. גילוש, מה אתה פותח דלתות של אנשים? מה זה קרה? נראה לי הזקת שווא חלילה. חלילה. כאילו, שתהיה שם. לא מתרחש דבר. מה, עבדו עלינו? לא זה. לא, זה באמת מעצבן שלא שומעים פיצוץ, שנוכל לחזור לישון. גילוש, מה עם התה? אנחנו סגרנו שיש תה היום. לא, זה תחום המים, זה היה... יש להם מוכן. אז תכין את התרמוס, כי היום אנחנו... תכין את התרמוס. כל הזמן. טוב. צריך לקחת את זה, לעשות... 2 דקות, נגמר, להתראות.